אחרי שכל המאמצים לשחרורו כשלו, עודה תראבין, שכלו כבר 13 שנים בכלא המצרי, שובת רעב כבר שבוע ימים. לפי הדיווחים הוא התמוטט ועובר לצינוק, החשש למותו לטיוח מצבו הביא את המשפחה ואת התנועה הקיבוצית, לקיים בשבת הקרובה עצרת תמיכה לשחרורו בצומת בית קמה. שלום ליואל מרשק, רכז אגף משימות בתנועה הקיבוצית. ערב טוב לך ולכל הצופים. אכן אנחנו נרתמנו בשבת הקרובה, ואנחנו נקרא לכל קיבוצי הסביבה להצטרף להפגנה, הזדהות עם המאבק של המשפחה על חזרתו הביתה של עודה תראבין. טוב, זה לא הפעם הראשונה שאתם נרתמים למאבק, הפעם להצטרפות שלכם יש יותר משמעות בגלל מצבו הבריאותי. אני יודע שאחרי 3 ימים בהשפעת הסוהרים, הוא הפסיק את שביתת הרעב שלו. אני יודע גם שממשלת ישראל, ודיברנו שלשום עם העוזרים של נציגו של ראש הממשלה, של מולכו, על כך שחייבים לעשות מעשים יותר נמרצים. גם העברנו מסר לשגריר המצרי כאן בתל אביב, שיושב ברחוב באזל, דאגה לגורלו של עודה, ובהחלט אנחנו כתנועה ציבורית חברתית, שבעצם מממש את השליחות שלה בחברה הישראלית היום, בדאגה לגורלו של אזרח, של הלא עוול בכפו, נכלא בכלא המצרי. כן, כמו שבאמת אתה אמרת, נעשים מאמצים דיפלומטיים כל הזמן, ושום דבר לא עזר. איך העצרת ליד בית הוריו תשנה משהו? בהחלט עודה ומשפחתו זכאים לקבל את הרוח הגבית, ואני חושב כשראש הממשלה יראה בתקשורת, והשגריר המצרי יראה בתקשורת, זה עושה משהו. אז בהחלט עוד לחץ ועוד לחץ, היות ואין פה עכשיו, ככל שנפגין יותר, יגדילו את מספר השבועים שצריכים לשחרר. אין יותר. את כל מי שאפשר לשחרר, שמו מול עודה. ולכן את זה צריך לעשות. באיזה שעה צפויה העצרת? בשעה 3:30, בצומת בית קמה. אני יודע, איתי תגיע גם משפחת שליט. אז אני מבינה ממך שנועם שליט כן מתכוון להגיע, כי בהתחלה הוא אמר שהוא לא כל כך בטוח שהוא יצליח להגיע. לא. בשיחה האחרונה שלי אתמול עם נועם שליט, סגרנו שאנחנו נפגשים במרכז, והוא יגיע ברכב שלי להפגנה, הוא יישא גם דברים, הוא הבטיח לי שיבדוק עם גלעד, מה שאני יודע גם גלעד אמור להגיע, אנחנו נישא יחד, אני מקווה שלא יחזב אותנו, אנחנו אלו שנאבקנו לשחרור הבן, והצלחנו, בדיוק בסוג כזה של מאבק, עוד הפגנה, עוד עצרת, עוד חסימה על הגבול. תשמעי, אני גם חבר בעמותת הרעות. המילה רעות אי אפשר רק לזמר אותה ביום עצמאות, אי אפשר רק לדבר עליה. המשמעות של המילה רעות זה לקום ולעשות מעשה. וזה מה שאנחנו עושים במוצאי שבת. אנחנו מאחלים לכם בהצלחה, יום שבת ב3:30. תודה רבה לך, יואל מרשק. תודה גם לך.